מספר 2, בסדר? מפגש מספר 2 בסדרת הדרכות שיצאנו במכירות למקצוענים. בהדרכה הקודמת נגענו בפתיח, דיברנו על 3 דברים, אתמול עשינו חזרה על ההדרכה הקודמת. ההדרכה הייתה ביום ראשון, אתמול היה יום שני, ועשינו אתמול חזרה על מה שהיה ביום ראשון. 1 זה מייל, מה אתה אומר במילים שאתה פותח את השיחה. 2 זה טון שאתה פותח את השיחה. 3 זה התלהבות. נגענו, דיברנו על כל הדברים האלה. 4, הדבר הרביעי שנגענו זה אם לקוח אומר לי תחזור אליי, מה אני אומר לו באותו רגע? תקשיב 10 שניות. בדיוק, תקשיב 10 שניות, אבל חשוב גם את ההמשך. מה שאמרת זה נכון? בדיוק, חייב להגיד לו את זה. אם תקשיב 10 שניות הוא מרגיש שכאילו אתה מנסה לתפוס אותו. לא, אני לא מנסה לתפוס אותך. אני מנסה להבין בכלל אם אני הולך להתאמץ לחזור אליך. אם בכלל אני הולך לעשות לי משימה לחזור אליך, כי אולי תגיד לא רלוונטי, אני מוריד אותך מהמשימות בכלל. אני לא רוצה לבזבז זמן על מי שלא רלוונטי. אז תגיד, תקשיב 10 שניות אם זה רלוונטי בכלל, שאני אדע אם לחזור אליך. כן, כן, לא, לא. לפעמים מהכן גם הופך פתאום שיחה והיא נסגרת. כי עניינתם אותו, כי זה העליב אותו. אז זה מה שהיה. היום אנחנו הולכים לדבר על small talk. סבבה? אני אתן הסבר. דבר ראשון, מה זה small talk? מילה מפוצצת. עזבו אתכם ממילים גבוהות. במילים שלנו על הרצפה, מה זה small talk? שתי חלקים. 1, היכרות עם הלקוח, 2, חיבור ללקוח. זה small talk. זה מגיע מיד אחרי הפתיח. אהלן, מה אני מדבר דור, המנהל קורס של התיאוריה. אתה רוצה לעבור תיאוריה? רוצה להוציא רישיון נהיגה? כן. יאללה, מדהים. ספר לי בין כמה אתה. כמה טעויות היה לך בתיאוריה? כמה תיאוריות עשית? כאן יש לכם שאלות שהן מובנות בתוך התסריט שיחה. זה שאלות תבנית, שאלות מובנות. הרעיון הוא לא רק לשאול את השאלות ולקבל את התשובות, הוא להתעמק בתשובות. דוגמה, כמה טעויות היה לך בתיאוריה? 7. כמה תיאוריות עשית? 4. אני לא ממשיך לשאלה הבאה. אני רוצה להבין לעומק. מה זה 7, 4? 4 תיאוריות וכל 4 היה לך 7, 7, 7, 7? לא. היה לי, ואז הוא מתחיל לספר. אני רוצה, זה בדיוק הרעיון. אני רוצה שהוא יספר. אני רוצה לתת לו לדבר. אני רוצה לתת לו את הבמה, כאילו, אני שאלות מנחות והוא מדבר הרבה. ואני רק שאלות נגיעות. ואז הוא התחיל לספר לי, הוא יגיד לי, תקשיב, לא, בתיאוריה הראשונה היה לי 7, בשנייה היה לי 5, בשלישית כבר היה לי איזה 14, ואז הוא מתחיל לספר, ואז פתאום הוא נכנס פתאום לסיפור שלו, הוא מתחיל לספר לך למה וכמה ואיך. או שאתה יכול גם להמשיך ולשאול אותו, להתעמק. מה אתה מרגיש שעזר לך? למה אתה חושב שנכשלת? במה טעית? דברים כאלה. טיפה להבין יותר לעומק. היה לך 6-7 טעויות? מדהים! זה אומר שרוב התשובות כן ידעת. סך הכל כמה שאלות יש בתיאוריה? 30, נכון? אז אם על 6 טעית, זה אומר ש24 נכונות. אז אני אומר לו את זה בדיוק ככה, כמו שאמרתי עכשיו. אוקיי, אז זה אומר שאם 6 טעית, יש לך 24 נכונות. זה אומר שאת הרוב אתה יודע. אתה בסך הכל צריך חיזוק קטן ואתה שם. כן, נכון, באמת היה לי 6-7 טעויות. אז דבר ראשון נתתי לו כאן עידוד, נתתי לו חיזוק. אם הוא יספר לי לצורך העניין, לי, שבהיכרות הזאת, שהוא עם הפרעות קשב וריכוז ובגלל זה הוא לא מצליח בתיאוריה, אני אזדהה איתו, אני אבצע שיטת מחירה, טכניקה שנקראת הזדהות. אני אזדהה עם הלקוח, זה נכון, זה אמת, גם יש הפרעות קשב וריכוז. אני אגיד לו, אני יודע מה אתה עובר, אני יודע איך אתה מרגיש. גם יש הפרעות קשב וריכוז. גם אני בבית ספר הייתי עושה בכיתה לבד, היה לי אבחונים, היה לי פה, היה לי שם, גם אני מתקשה להתרכז, גם אני לקחתי קונצרטה. אני אזדהה איתו במצב שהוא נמצא בו. אם לצורך העניין הוא יגיד לי שהוא עם 3 ילדים בבית וזה מאוד קשה בלי רכב, אני אגיד לו, אני מבינה מה אתה מדבר. גם אני עם 3 ילדים בבית, ואם הייתי בלי רכב הייתי משתגע. לא הייתי יודע איך אני לוקח. ואם הוא יגיד לי, תקשיב, אני מתקשה בשאלות בתיאוריה, אני לא מצליח להבין אותם, אני כבר יודע על מה הוא מדבר. הוא מדבר על זה שבשאלות ארוכות, הרי אנחנו לא מדברים עם אנשים שהם כאילו לא מבינים מגלקסיה אחרת. כשהוא אומר אני מתקשה עם שאלות בתיאוריה, הוא מתכוון שהוא מתקשה בשאלות הארוכות בתיאוריה. כששואלים מה פירוש התמרור, ברור שהוא מבין מה השאלה, מה פירוש התמרור. אז איפה הקושי שלו? כשהשאלה היא ארוכה, שפתאום שאלה אחת היא לא 3 מילים, 2 שורות רק השאלה. הוא מגיע לסוף של השאלה שהוא קורא, הוא שכח בכלל מה הוא קרא בהתחלה. יש שיטה לזה, מפרקים את השאלה ל2, ל3 וכו'. אבל לא משנה, עצם זה שאני אומר לו, אתה מתכוון לזה שא', ב', ג', ד', ה'? אוקיי. איזה הרגשה יש לו? הוא מבין על מה אני מדבר. אם הוא מבין על מה אני מדבר, כנראה שיש לו ניסיון בתחום, כנראה שהוא מכיר את העולם הזה. אז זה העניין של ה-small talk, רק בעניין של ההיכרות הראשונית עם השאלות תבנית. בסדר? אתם תתעמקו בתשובות. טעות ששמעתי בשיחה לפני איזה שבועיים, נציגה שאלה לקוח,
אמרה לו, אוקיי, כמה טעויות היה לך בתיאוריה? הוא אומר לה, סתם אני ממציא, לא זוכר את המספר, אבל הוא אומר לה 8, והיא אומרת לו, כמה טעויות עשית? הוא אומר לה 2. היא אומרת לו, אוקיי, מתי היית פעם האחרונה? הוא אמר לה לפני חודשיים. ואז אמר לו, אוקיי, אז בוא תקשיב, בקורס שלנו, מה, אז שאלת שאלות לסמן וי? מה הקטע? את צריכה להבין למה את שואלת את השאלות האלה? למה? בגלל שזה כתוב לך בתסריט? לא. את שואלת את השאלות כי את רוצה שנייה אחת להכיר אותו לעומק, להבין מה הקושי שלו, להבין איפה הצורך שלו, מה הוא צריך, להבין למה הוא נתקע בתיאוריה. את רוצה שנייה אחת להתחבר אליו, להזדהות איתו, להכיר אותו לעומק. את רוצה על הדרך לצחוק איתו בשיחה שם, זה השלב השני. עד עכשיו היה להכיר, עכשיו השלב השני חיבור. את רוצה לצחוק איתו. את רוצה להבין, סתם דוגמה נגיד, היה לך כך וכך, וואי, גם אני, זה צחוקים כזה, ושנייה אחת להכיר, שנייה אחת שהשיחה לא תהיה... זה לא רובוט, זה בן אדם, אנחנו גם בני אדם. השיחה לא צריכה להיות כאילו גנרית. היא צריכה להיות, התבנית של התסריט והשאלות נותנים לכם איזשהו תבנית כללית. אבל אתם אמורים תוך כדי השאלות להיות יצירתיים ולפתוח את זה לצחוקים. לפתוח את זה טיפה לחיבור. גם אם עכשיו, אני לא צחקתי עם הלקוח, אבל אני אזרוק לו איזה משהו נחמד. הוא יגיד לי שהיה לו 7 טעויות, אני אומר לו, אוקיי, אז אתה קולט ש3 טעויות פחות ואתה כבר הולך לנהוג, אתה הולך להוציא רישיון? והוא יגיד לי, כן, אבל תשמע, אני לא יודע, ואני אגיד לו, תקשיב, אתה לא יודע עד עכשיו, אבל עכשיו אתה איתנו ואתה תעבור את זה, ואני אתן לו אמונה. ומשם זה כבר מגיע למצב שאתה כבר הופך להיות כאילו קצת ידיד כזה. כאילו אתה נותן לו הרגשה שהוא הולך לעשות את זה. אתה נותן לו הרגשה שהוא לא לבד, אתה נותן לו הרגשה טובה, ומשם מגיע החיבור, אתה מנסה להתחבר אליו. למה זה חשוב? לעשות את הסמולטוק הזה. דיברנו על איך עושים שלב ראשון של היכרות, שאלות, איך מתעמקים בתשובות שהוא עונה, חייב להתעמק, להביע עניין, להבין מה הבעיה. כי אם אתה אומר לו אוקיי, ומתחיל להסביר, אז כאילו לא התייחסת לשאלות שלו, והוא גם מרגיש שזה הוא לא טמבל. אז זה הדבר השני. הדבר השלישי, למה זה חשוב? למה אנחנו בכלל צריכים את הדבר הזה שנקרא סמולטוק? למה זה חלק מהשיחה? אני רוצה לעבור תיאוריה? כן, בוא אני אסביר לך על הקורס. למה? בוא נדלג על זה. לא צריך את זה. אכפתיות, אתה רוצה לעלות צורך. הוא לא מכיר אותנו בפעלים, צריך לסמוך עליהם בטלפון. נכון, כל התשובות האלה נכונות. חזקות גם. זה השאלות סיבות הכי חזקות מה שאמרתי, אני רציני. אחד, זה קודם כל מה שרות אמרה, זה להגיע למצב שהוא לא מכיר אותנו בפנים. הוא השאיר פרטים סבבה, ראה מודעה, ראה תלמידים ממליצים, יש מעל 55,000 תלמידים שעברו תיאוריה אצלנו. פיקס, מדהים. הוא רוצה שנייה רגע להכיר עם מי אני מדבר, עם מי אני הולך לתת אשראי. עוד שנייה, תבקשו אשראי. הוא רוצה רגע, תנו לו ביטחון, תנו לו אמונה, באיפה הוא נמצא. תנו לו להכיר אתכם. מה, אחרי שיחה של 40 שניות תביא אשראי? שנייה, קצת היכרות, קצת הבנה עם מי יש לי עסק. הדבר השני זה האכפתיות בעצם. ברגע שאתה מדבר איתו ואכפת לך ממנו, הוא מרגיש שיש לו עם מי ללכת כאן בתהליך, יש כאן מישהו שאכפת לו. הוא שומע את התשובות שלי והוא מביע עניין, רעיונות, פתרונות, אמונה, תקווה. יש לי כאן מישהו שאני רוצה לעשות איתו את הדרך הזאת. והדבר השלישי, העלאת צורך, זה בעצם, זה העלאת צורך למחירה, לסגירה שיעל אמרה. ברגע שהוא אומר לי, תקשיב, אני לא מצליח ללמוד לבד, ניסיתי כבר 7 תיאוריות, כל הזמן אני רק נכשל, ואני חייב לעשות כבר את התיאוריה הזאת, כי נמאס לי לשלם כסף על מוניות ואוטובוסים. נמאס לי להיות תלוי בזה, אז הוא לבד הרים לכם להנחתה של הסוף, לסגירה. זה למה זה חשוב. אנחנו נשתמש בזה, ואני משתמש בזה כמעט כל שיחה שאני עושה בסגירה. אם צריך, לפעמים הסמולטוק כל כך טוב שאתה בכלל אין לך התנגדויות בסגירה. תדעו לכם את זה. תדעו לכם את זה. זה משהו חזק מה שאמרתי לכם עכשיו. לפעמים אין לכם אפילו התלבטויות והתנגדויות בסוף. למה? כי השיחה שלכם הייתה כל כך טובה שהבן אדם בכלל אין לו התנגדויות, הוא כבר סומך עליכם. אני אומר לכם, היה לי מלא שיחות כאלה. שאין, אני פשוט בקש אשראי, בן אדם בי אשראי, פשוט. תגידו לי איך, מה, למה? למה? כי הסמולטוק היה פצצה. הכרתי אותו טוב, העליתי לו את הצורך, נתתי לו הרגשה של אכפתיות, נתתי לו הרגשה שאני איתו בדרך, שיש לו תקווה איתי, שאני הולך לעזור לו. והרגשה כל כך טובה שהוא מבחינתו, סבבה, אפילו יותר מזה, נתנו לי אשראי ולא שואלים כמה זה עולה. קרה לכם? קרה? מלא. למה זה קורה? סומכים עליך. הגיעו למצב שהם סומכים עליך בשיחה, אפילו זה לא מעניין אותו כמה זה עולה. 300, 400, 20, 30, תן לי לעבור תיאוריה, אני סומך עליך שתעביר עוד תיאוריה. בואו חבר'ה, אני עושה שיעורי נהיגה לפעמים. רישיון נהיגה זה לא פחות מ6,000. בסדר? ואם נכשלת טסט ראשון ועברת טסט שני זה עוד 1,000. ואם טסט שלישי זה עוד 1,000. אתה יכול בכיף להגיע ל7-8 אלף שקל. אז פה יפריע לו בדיוק ה50, לפה 100, לשם לא.
אם אנחנו ניתן לזה משקל, כי אם זה משקל, אז כן, גם לא, הוא ירגיש משקל. אבל אם אנחנו מבחינתו, וזה משלמים ללקוחות שלנו, כמה זה עולה? לא, תקשיב, זה בין 300 ל-400, בתכל'ס באמת זה לא משנה לך 100 שקל פה, 100 שקל לשם, בתכל'ס מה שחשוב לך זה שתעבור תיאוריה, אני צודק או לא? ואני וואלה צודק. אכפת לי רק לעבור תיאוריה. באמת, בואו, חבר'ה, אתם יוצאים היום למסעדה בערב לאכול איזה משהו, אתם משלמים 200 קל. טוב. אז זה למה זה חשוב. למה? כי זה יעזור לכם בסגירה. אם אתם תקפידו על זה כמו שאמרתי עכשיו, אתם תראו איך פתאום, מה זה קטן? כל העולם של אין לי אשראי, אין לי זה, אין לי פה, אין לי שם. אתם תראו איך הלקוח, נראה לי שמעתי שיחה של החוץ, שהלקוח בעצמו, היא פשוט יושבת בשקט, והלקוח עושה לה את העבודה, או לקוחה, נראה לי זה היה אתמול, והלקוחה עושה לה את העבודה. היא מנסה להעלות ועידות, מנסה להעלות דברים, מנסה להביא דברים, היא אפילו לא אומרת לה, לא יודע אני אביא לך, חכי אני אנסה גם אותו, חכי אני אביא לך את זה, אולי אשראי אחר, אולי... הלקוחה עושה את העבודה מרוב שהיא גרמה לה כל כך לרצות את המוצר. היא אפילו לא אמרה, כאילו, אפילו היא לא מספיקה להגיד לה בואי תנסי משהו אחר, והיא כבר הלקוחה מציעה פעולה יצירתית להביא לה אמצעי תשלום. ואז זה מקל עליך בסגירה, אתה לא נתקל בהתנגדויות כמעט. וגם אם כן, קל לך לטפל, כי הלקוח כבר סומך עליך. דבר אחרון, מעבר להסבר. מה זה מעבר להסבר? זאת אומרת, הרבה שאלו אותי דור, סבבה, סמולטוק מבין וזה, איך מהסמולטוק אני עובר להסביר על הקורס? החלק הזה של המעבר חסר לי. אז מה אני עונה? דבר כזה. אתם צריכים באינטליגנציה רגשית לזהות מומנט. זה לא יאללה לעבור לשלב של ההסבר, זה לא, צריך לזהות מומנט. מה זה לזהות מומנט? דקה, 2, היכרות, חיבור עם הלקוח, טה-טה-טה-טה-טה. אני תמיד אחפש את הנקודה של, סתם דוגמה, ואז אחרי 2 דקות שאני כבר מכיר את הלקוח, אני אומר לו, אוקיי, מור, ואתה מאמין שאתה הולך לעשות את זה? הולך להיות לך רישיון נהיגה? לא. לא מאמין? לא מאמין. אוקיי, למה אתה לא מאמין בעצמך? לא יודע, אני ניסיתי לעבור 6 תיאוריות ולא הצלחתי, לא מצליח. אוקיי, ואז עכשיו אני אדבר איתו על כל מה שאנחנו עושים בסמולטוק של היכרות הלקוח, ואחרי 2 דקות אני מקצר לכם את השיחה, אחרי עוד דקה 2 אני אצליח להביא אותו למצב שהוא יגיד לי יאללה סבבה, ואז אני אומר לו אוקיי, אז מה, אתה רוצה להגשים את החלום שלך כבר? בטח. אוקיי, מצוין, בוא תקשיב איך הקורס עובד. תמיד אני אבוא מפה לתת, ואנחנו הולכים לעשות את זה, אתה כבר הולך לעבור תיאוריה, אתה קולט? עדיין לא מעכל, אבל אני אשמח. יאללה מגניב, אז אני אשמח לשמח אותך. בוא תקשיב איך הקורס עובד. הקורס מועבר בזה. תמיד אני אקח את זה, אני לא אתחיל את ההסבר שלי במקום שאני שומע שהלקוח קבוי לי. אם הלקוח עוד עונה לי תשובות של כן, בסדר, אוקיי, סבבה, נו, תסביר. לא, אני לא אתחיל איתו את ההסבר. זה לא הזמן. אני צריך להתחיל איתו את ההסבר שהרמתי אותו אש למעלה. שהבן אדם כבר כן, ואם הוא דור, מה אתה עושה? הוא לך, כן, אוקיי, בסדר, תסביר. אני אגיד לו, תקשיב, מה אתה מייבש? מה זה כן, אוקיי? בדרך כלל בשלב הזה אנשים עפים, כאילו, הולך להיות לי רישיון, אתה קולט שאתה הולך לעשות את התיאוריה, אמרת לי שאתה בן 23, 7 שנים יכלת לעשות תיאוריה, לא עשית את זה. אתה קולט שבשיחה הזאת, תזכור את השיחה הזאת, השיחה הזאת הולכת לגרום לך להיות עם רישיון נהיגה. אתה קולט את זה? כן, אני קולט. אוקיי, זה הכל שרציתי, ואני אדבר איתו ככה, זה הכל שאני רוצה לשמוע, זה החיוך שרציתי לשמוע על הקו. עכשיו בוא תקשיב, אני אסביר לך על הקורס. הקורס מועבר טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. תראו אוטומטית שעשיתי את הספורט כמו שצריך, אחרי ההסבר, 0 או 1 שאלות, תשובות. בוא נתקדם פשוט, כי כבר לקחתי אותו לשם, הוא כבר שם.